יש לך פירות? תגיד לי עכשיו בחשיבה טבעית, קודם כל תבין, אני רוצה אפילו לחשוב כמו שהבורא רוצה שאני אחשוב. אתה מסוגל לתפוס דבר כזה בשכל? ממש לא. אתה מבין את ההבדל? אני אומר, אני רוצה אפילו לחשוב כמו שהבורא רוצה שאני אחשוב, לא כמו שהאחרים רוצים. בורא עולם רוצה שתחשוב בדיוק כמו שאתה חושב. עכשיו, לא, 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 אני לא קובע מה הוא רוצה. אני אומר, אם הוא רוצה שאני אחשוב ככה מקובל, מה שהוא רוצה אני רוצה. אני לא קובע מה הוא רוצה, אני אומר, אני רוצה אפילו לחשוב כמו שהבורא רוצה שאני אחשוב. למה? הבורא יודע מה הכי טוב. תאר לך עכשיו שיש אלגוריתמים של חשיבה, שאז אתה תהיה בן אדם הכי חכם בעולם. אז הבורא יודע מה הוא עושה, אם הוא ברא מה טוב ומה רע. אני החלטתי שאני רוצה אפילו לחשוב. אבל מה הוא חושב? אני לא יודע, הוא יודע. אז מה אני עושה? מה אני עושה לו? אני אומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה אפילו לחשוב כמו שאתה רוצה שאני אחשוב. אתה יודע איזה גדולה זה? אם הוא ימלא לך את המשאלה הזאת, אתה רוצה אפילו לחשוב כרצונו, אתה הכי מכוון שיכול להיות בעולם. הבנת? תקשיב, תקשיב. אחרי שאמרתי שאני רוצה אפילו לחשוב כרצון הבורא, אני רוצה גם להוכיח את רצון הבורא. לא מספיק לי שאני אומר אני רוצה אפילו לחשוב כרצון הבורא, אתה איתי? לא מספיק לי שאני רוצה לחשוב אפילו כרצון הבורא, אלא אני רוצה גם להוכיח את רצונו. ואז מה מסתבר? 5 דקות, כפר עליך, זריז, 7 דקות, גבר, תן לי שמוע את יוחה, לא כל יום שומעים אותו. שאלה, אתה רוצה להתחתן לך? רגע, לא, נגמור נושא, נשמה שלי, צריך לגמור נושא. אם יהיה לך נקודה, יהיה לך נקודה שלמה. ואז אני אומר דבר כזה, אנחנו יכולים אפילו להוכיח את רצון הבורא, מתוך התבוננות בחוקי הטבע. תגיד לי, עוד מישהו חוץ מהבורא יכל לברוא את חוקי הטבע? לא. חוקי הטבע מגדירים מה טוב ומה רע, מה ממשיך חיים, מה גורם מוות, אתה איתי? מה גורם מוות, מה גורם מחלות, מה גורם נזק סביבתי, מה בא על חשבון הזולת. אם זה בא על חשבון הזולת, שלי זה טוב ולך זה לא טוב, זה לא שווה. אם הבורא קבע את זה בחוקי הטבע, לקבוע מה בא על חשבון הזולת, שאז זה רע, ומה... פיצוץ? לא. ואז אמרתי לך, בריאה, מוכרח להיות בריאה. אני מתחשב, אתה יודע. בדיוק, הליכה, לא, הליכה, כמו שאנחנו עכשיו, הליכה מהירה זה בסדר.